חבר הכנסת אחמד טיבי, שלום. ערב טוב, ירון. בקרוב תתחילו סוג של מסע ומתן עם מרכיב הממשלה מר גנץ. האם כבר קיבלתם הבטחות קונקרטיות, חבר הכנסת טיבי? המגעים התקיימו בשבועות האחרונים, היו מגעים ישירים כל הזמן, והצגנו דרישות. הדרישות מוכרות, אבל הן דרישות גם אזרחיות, גם פוליטיות, ואני, יש לי יסוד להאמין שבקרוב ניישם חלק מהדרישות האלה. החלטת ממשלה למיגור הפשיעה, חוק קמיניץ המדבר על החמרת הענישה והכנסות לגבי בתים, סו-קולד בתים לא מורשים. יש דרישות נוספות לגבי ייצוג וקליטת ערבים בשירות הציבורי. אני אופטימי מאוד לגבי הוצאת ההבטחות האלה וההבנות האלה לפועל בקרוב. היו הבנות, בהחלט. האם מקובל עליכם שמרכיב הממשלה בני גנץ משוחח רק עם שלושה מארבעת המפלגות שמרכיבות את הרשימה הערבית המשותפת? את בל"ד הוא לא רוצה לשמוע, הוא לא מטלפן, הוא לא מוכן לשוחח איתם. חבר הכנסת גנץ התקשר ל-14 ראשי מפלגות, וזה צעד בכיוון הנכון מבחינת הפנייה שלו לרשימה המשותפת. אבל הרשימה המשותפת מורכבת מ-4 מפלגות, לא מ-3, ולכן אני חושב שזה טעות לא להתקשר גם לחבר הכנסת אנטאנס שחאדה, נציג וראש בל"ד. אי אפשר לפלג את הרשימה המשותפת. נכון, יש ויכוח פנימי בתוך הרשימה המשותפת, נמשיך לקיים אותו באופן דמוקרטי, ונעשה בסופו של דבר את מה שטוב לאינטרס הציבורי של הציבור ששלח אותנו לכנסת, לציבור הערבי, ואנחנו ננהג באופן אחראי. כן. ונשקול את הפניות האלה באופן מעמיק, אבל יש עוד נקודה. בינתיים הוא התקשר אלינו ולא נקבעו פגישות של צוותים. זה גם נקודה שצריך להבהיר ולהלבין. הוא כידוע לא רואה אתכם, וגם אתם אינכם רואים את עצמכם חלק מממשלה בראשותו של בני גנץ, אבל כפי שהוכח בהמלצות אצל הנשיא, אתם בעצם מייצגים 10 חברי כנסת שהמליצו על בני גנץ, בל"ד לא המליצה בפני הנשיא רובי ריבלין, אז בעצם הוא יכול לסמוך על 10 אצבעות. אתה צודק שאנחנו לא נהיה חלק מהממשלה. מה שמדובר, האופציה של ממשלה צרה, גוש חוסם, כמו שהיה בשנות ה-90, זה נושא שאם יוצג לנו באופן רשמי, נדון בו בצורה רצינית ואחראית בתוך סיעת הרשימה המשותפת והמפלגות. נכון, מול הנשיא הצגנו עמדה, והתברר שזה 10 מתוך 13. הייתי רוצה שזה לא יהיה ככה. גם הייתה הצהרה של בל"ד לגבי התמיכה בממשלה הצרה. למרות זאת, אנחנו ממשיכים להתווכח באופן דמוקרטי בסיעה. אני מקווה שנייצג 13 ולא פחות מכך. אי אפשר שלא להתייחס לאפשרות, לפחות קיימת על הנייר, אם לא בפועל, של ממשלת מיעוט שבני גנץ בסוף התקופה שלו, בסוף 28 הימים, ירצה להציג, ואז הוא זקוק מאוד לקולות שלכם. האם אתה רואה, חבר הכנסת טיבי, את עצמך מצביע אמון בממשלה ששר הביטחון שלה הוא מר אביגדור ליברמן? אף אחד לא הזכיר את האופציה הזאת. אני מזכיר אותה ממשלת, עכשיו. ישראל ביתנו היא חלק מהממשלה. דובר על הרכב אחר של כחול לבן, מרץ העבודה. ועדיין אני אומר, לא הועבר לנו, מה שאני אומר, לא הועבר לנו בצורה רשמית. כל האופציות האחרות, תציג אותם לאחרים. אנחנו בדרך כלל לא מתייחסים באופן פוזיטיבי למי שמכנה אותנו אויבים. אני בכל זאת רוצה להתעקש, כי גם אם תהיה ממשלת מיעוט, וזה באמת הסיכוי לכך נראה מאוד מאוד קלוש, ואביגדור ליברמן, יושב ראש ישראל ביתנו, לא יהיה חלק מהממשלה, אתה רואה אותך, את חבר הכנסת עודה, ואת אביגדור ליברמן מצביעים יחדיו בעד אותה ממשלה? אתה רואה תסריט כזה? אני לא זה מה שדובר, אגב, ירון.
לא זה מה שדובר שכאילו גם ישראל ביתנו וגם המשותפת יצביעו בעד, ואתה יודע למה הכוונה. כן. אנחנו נפעל לפי האינטרס של הרשימה המשותפת והציבור הערבי, ואני בטוח שקרוב לוודאי שנהיה משני צדי המתרס, אנחנו וליברמן והרשימה המשותפת עכשיו. מבחינת הצבעות, למרות שבדרך כלל בכנסת יש חוקים שהם חוקים המקובלים על כולם. כן. שגם אנשים משני צדי המתרס מצביעים, אבל לא מדובר בחוק, אלא מדובר בהצבעת אמון בממשלה, וזה משהו מכונן. טרם הוצגה לנו אופציה כזאת. נדמה לי שדעתכם, שלך ושל ליברמן על בנימין נתניהו, היא די דומה. לסיום שיחתנו, חבר הכנסת טיבי, כיוון שאתה בכנסת כבר 20 שנה, נכון? אתה יכול להעריך באוזנינו איך זה ייגמר? בינתיים זה 50-50 מבחינת בחירות או הרכבת ממשלה. טוב, זה אני יכול לבד, לא צריך אותך. היא משימה קשה. אני, כנציג הרשימה המשותפת, אשמח שיהיו בחירות, כי אנחנו נקבל לפחות 15 מנדטים ונגדיל את שיעור ההצבעה והייצוג של הציבור הערבי. אתה אומר שהרשימה המשותפת היא בעד בחירות בפעם השלישית בתוך שנה? אם יהיו בחירות, הרשימה המשותפת תגדיל את הייצוג שלה בכנסת הבאה ל-15 מנדטים, ושיעור ההצבעה יעלה. אם תוצג אופציה של ממשלה צרה, זה משהו אחר. אבל אני אומר לך שהאתגר מול בני גנץ הוא אתגר גדול וקשה. חבר הכנסת אחמד טיבי, יושב ראש סיעת הרשימה המשותפת, תודה רבה לך. תודה רבה.